כמות הספיגה היחידה בארץ היא אקסיניקל. תרופות מדכאות תיאבון, יש מקבוצת אמפטמינים, הנציג בארץ הוא האמפטמין או הרזין, ויש תרופות נוספות כמו ה-GLP אנלוגס, האקסנטייק, הווייטה, הפקטוזה, והטופירמט, אלה כל התרופות האלה מדכאות תיאבון. עכשיו אני אביא סוף סוף, אני אביא את המקומות. אנשים, כל המחקרים שאני מציג את כולם משנת 2010 ואילך. זה לדוגמה, העלייה המחודשת של הטופאמקס בטיפול בחולים עם עודף משקל. הטופאמקס במקור זו הייתה תרופה כנגד אפילפסיה, תרופה נוירולוגית, אבל עם הזמן ראו שהתרופה הזאת גורמת לירידה בתיאבון וירידה במשקל נלווית לכך. זאת אומרת, האנליזה שהופיעה ב-2011 והציגה ירידה במשקל של בין 5-7% בממוצע בעודף המשקל של החולים. הירידה במשקל תלויה גם במינון וגם במשך הטיפול. זאת אומרת, ככל שמינון הטופאמקס גבוה יותר וככל שמשך הטיפול גבוה ממושך יותר, ככה החולים יורדים יותר במשקל, וזה בצורה לינארית. תרופה נוספת מעבר לטופאמקס לירידה במשקל שמדכא תיאבון, אלה התרופות החדשות לסוכרת, האינדרטינים, סליחה, ג'פים, אנלוגס, שעובד במגנות של האינדרטינים. זה סיכום של חלק מהמחקרים שמציגים את האפקט של ירידה, על ירידה במשקל. אנחנו מדברים על ירידה במשקל שבין 2-5% בגדול ירידה במשקל לחולים שמקבלים את המינונים האלה. גם פה זה תלוי מינון, אני אומר, ככל שעולים במינון של התרופות, ככה האפקט של התרופות רב יותר, אבל אין כל כך תוצאות אחידות לגבי האפקט של התרופה הזו, ולכן היא שתי זרועות של שילובים, מינונים נמוכים של התרופה, בנתרמין 7.5 מטופאמקס 50 מיליגרם, והכפלה של המינון הזה. התרופות האלה הצליחו להוריד בצורה מאוד יפה, וגם בדוס דפנדנט זה משקל של החולים, טווח מאוד מאוד קצר של זמן. והיתרון בשילוב של התרופות זה הסינרגיזם מחד על הירידה במשקל, ומאידך ההפחתה בתופעות הלוואי, בעיקר של טופאמקס, שזה הגורם העיקרי למניעה ולהפסקת הטיפול הזה. כל התפיסה של שילובים תרופתיים עולה יותר באחרונה, זה ממש שילוב נוסף, בעיקר בחולים פסיכיאטרים שמקבלים תרופות כנגד המחלה הפסיכיאטרית שלהם, וזה כרוך בעלייה במשקל. חשוב להבין שניתן לשלב להם אחד טיפולים תרופתיים כדי לשפר את יכולת הירידה במשקל, ובקרב השילובים האלה הטופאמקס, התרופה הישנה שאתה נמצאת בשנות ה-50, ללא ספק במגמת הגבוהה. תודה רבה.